שלום לכם צופים יקרים. היית רוצה לפתוח ברשותכם בסיפור. היה יהודי עשיר גדול, היה חי באחת ממדינות פולין, והיה לו הרבה כסף, הרבה נכסים, מעולם לא היה לו דאגות לפרנסה, אבל צרה אחת הייתה לו בבית. דבר אחד שהעיק על המרגוע שלו, העיק על שלוות הנפש שלו. היו לו בבית כמה בנות מבוגרות, בוגרות, שלא הצליחו למצוא את זיווגן. היה לו נורא קשה עם המציאות הזו. איזה 4-5 בנות מבוגרות, והוא לא ידע מה לעשות, היה לו נורא נורא קשה. במר ליבו הוא החליט לנסוע לעיירה אחרת, שם היה רב צדיק, והוא נסע אליו כדי לבקש את ברכתו. אולי יברך אותי שהבנות שלי יצליחו למצוא את הזיווג ושכל אחת תמצא את בעלה האמיתי. הוא נסע לעיירה של הרב, הגיע לביתו והוא חיכה בתור. היו כמה אנשים לפניו בתור שחיכו להיכנס גם כן אל הרב. כל אחד ניגש כדי להתייעץ על הבעיות הפרטיות שלו, לקבל ברכה, להתייעץ, והוא מחכה בתור. האדם שעומד לפניו היה מנהל הבנק שלו. מנהל הבנק של אותו אדם עשיר. ומנהל הבנק נכנס לרב, ידידנו נמצא מאחורה, הוא צריך להיכנס אחר כך לרב. מנהל הבנק יצא מהרב, האיש נכנס אל הרב, והוא אמר לרב, אדוני הרב, כבוד הרב, יש לי צרה צרורה, יש לי בבית 4-5 בנות שכל אחת מעוקבת שידוך וכל אחת רוצה להתחתן ואף אחת מהן לא מוצאת את הזיווג המתאים. אני רוצה לקבל ברכה. רק חשוב לי להדגיש שבעיה כספית אין לי. יש לי נכסים רבים, יש לי הרבה הרבה כסף, הרבה רכוש. והוא אומר לו, דרך אגב, כל הרכוש שלי נמצא בבנק של האדם שהיה לפניי, שנכנס אל הרב. רוב הכסף שלי נמצא בבנק של אותו אדם שנכנס קודם אל הרב. הרב שומע את הסיפור, מעניק ברכה, באמת מאחל מעומק הלב, מברך אותו שתזכה שבנותיך ימצאו את הזיווג ושהכל יהיה בסדר. ולפני שהוא עוזב, אומר הרב אל אותו אדם, יש לי רק בשבילך הצעה. תמשוך את כל הכסף שיש לך בבנק אליך הביתה. אומר לו האדם, מה, כבוד הרב? אוקיי, הרב אמר, הוא עושה כמצוות רבו. ישר מבית הרב הוא מגיע לבנק ונותן הוראה למשוך את כל הכסף שלו ולהעביר אליו את הכל הביתה. הפקיד בבנק אומר לאדם, תשמע, זה רכוש כל כך גדול, זה כל כך הרבה כסף, אין לי פה. אנחנו לא מחזיקים בסניף הבנק את כל הכסף שיש לך. צריך להעביר לך את זה בברינקס או מה שהיה פעם. ייקח כמה ימים וכל הכסף יגיע אליך הביתה. אמר האדם, בסדר. האדם לא הבין מה הרב רצה, אבל הרב אמר, חזקה עליו מצוות רבו. ואכן כעבור כמה ימים הגיע כרכרה עם שומרים, עם מאבטחים, והביאה את כל הכסף לבית של אותו אדם. הוא בנה כספת גדולה, הכניס את כל הכסף אל אותו כספת, ואחרי כמה ימים הוא הגיע חזרה אל העיר, לרגל עסקיו, ופתאום רואה הרבה אנשים מתגודדים, מסביב לבנק, שהוא פעם היה שייך לו. הוא מתקרב, מה קרה? פתאום הוא שומע שמדברים שהבנק הגדול פשט את הרגל. הוא תפס את עצמו, אומר, וואו, הרב הציל אותי בעצם. הרב אמר לי למשוך את כל הכסף, כנראה שיש לו רוח הקודש, הרב חזה את זה, הוא צפה את זה, הוא אמר לי למשוך את כל הכסף, אני הרווחתי את כל כספי. אמנם כאב לו על כל מי שיפסיד, אבל על ההצלה הפרטית שלו הוא היה חייב להודות. הוא בא הביתה, לקח מעשר, לקח סכום כסף נכבד בתוך הסכום, וחזר חזרה אל הרב להגיד לו תודה. הוא מחכה בתור שוב פעם, הוא נכנס אל הרב, ואומר לרב, אדוני הרב, תודה רבה שהצלת אותי. אומר לו הרב, על מה אתה מדבר? מה הצלתי אותך? אומר לו האדם, נו, הרב אמר לי למשוך את הכסף מהבנק, ובאמת הבנק פשט את הרגל, ובזכות ההצעה של הרב, זכיתי וכל כספי ניצל. הרב שומע, מה? הבנק פשט את הרגל? אוי ואבוי. והוא התחיל להצטער ולמרר בבכי, מה יעשו כל האנשים, יפסידו את הכסף. האדם נדהם.
אדוני הרב, הרב לא ידע שהבנק הולך לפשוט את הרגל? הרי לפני שאני נכנסתי לרב בפעם הראשונה, עמד לפניי מנהל הבנק שלי, ואחרי שאני נכנסתי, אז הרב אמר לי, נמשוך את כל הכסף. כנראה שהמנהל אמר לרב שהבנק בקשיים. אמר לו הרב, חס ושלום, אני לא ידעתי מכלום. וגם אם מנהל הבנק היה אומר לי שהוא עומד בפני פשיטת רגל, נראה לך שאני הייתי אומר את זה לך? מה פתאום? אז איך הרב יודע? שאל האדם. איך הרב ידע שהבנק עומד בפני פשיטת רגל והוא המליץ לי להוציא את כל כספי מהבנק? אמר לו הרב את התשובה הבאה. כל פעם שמנהל הבנק מגיע אליי, הוא מגיע ללעיתים תכופות להתייעץ, להתברך. אני שואל אותו כל פעם מה העניינים, איך הולך העסקים, מה המצב הביזנס, מה קורה. ותמיד האדם הזה אומר, או, ברוך השם, עסקים, דבש, משהו משהו. עסקים הולכים, הכל בסדר, ברוך השם. הפעם שהוא נכנס, שאלתי אותו, מה שלום העסקים, הכל בסדר? האדם הסתכל עליי, כך סיפר הרב, הוא נאנח ואמר, אוי, שהגאולה כבר תבוא, שהמשיח יבוא. אמר הרב על אותו אדם, אם אותו מנהל בנק פתאום מתחיל לדבר על גאולה, הוא מתחיל לדבר על המשיח, כנראה שהעסקים לא זורמים כל כך טוב. אז אני המלצתי לך, אולי כדאי לך למשוך את הכסף מהבנק, כי ייתכן והוא נמצא בקשיים. למה אני מספר את הסיפור הזה? כי לצערנו, לנו, בדורות האחרונים, כל כך קשה להבין וכל כך קשה להצטער על דבר שאף פעם לא חווינו. אנחנו מטבלים על בית המקדש, אנחנו מצטערים, אנחנו צמים צום ז' בתמוז, ימי בין המצרים, צמים תשעה באב, יושבים על הארץ, בוכים על החורבן, ומאוד קשה לנו להתחבר לדבר שהיה פעם. אחד מהמדרשים המדהימים שמתארים את החורבן, הוא כותב כך, משהו מאוד מרתק, שכשהקדוש ברוך הוא החריב את בית המקדש ועם ישראל גלה, כל אבות האומה, נשמות אבות האומה, באו לקדוש ברוך הוא והתחננו, הקדוש ברוך הוא בבקשה, תשיב בנים לגבולם. בבקשה, שכבר ירושלים תיבנה שוב, שבית המקדש ייבנה, למה יש חורבן? די, תשיב בנים לגבולם. מתאר המדרש שבא אברהם אבינו. אומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אני מסרתי את הבן שלי והייתי מוכן להקוד אותו. הבן נולד לי בגיל 100, אחרי שחיכיתי כל כך הרבה שנים לבן. סוף סוף זכיתי לבן יצחק, ופתאום אתה מצווה אותי להקריב אותו ולהקוד אותו. לא שאלתי שאלות. עשיתי זה בשמחה והייתי מוכן להקוד אותו. תזכור את המעשה הזה, תזכור את המסירות נפש שלי, את המעשה, את הגבורת נפש הזו, לקחת בן יחיד ולעקוד אותו. אלוקים, תזכור את המעשה הזה, בבקשה, תרחם על בניך, תרחם על בניי, על הצאצאים שלי, תשיב בנים לגבולם. הקדוש ברוך הוא לא עונה לאברהם. אחרי אברהם מגיע יצחק אבינו. אומר יצחק לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אתה ציווית את אבא שלי לעקוד אותי. אני לא התנגדתי. עשיתי זה בשמחה, בלב שלם. הייתי מוכן למות. הייתי מוכן להרג רק בגלל שאתה ציווית אותי. בבקשה, תזכור את המעשה של המסירות נפש הזו. תזכור את המעשה הכל כך מרומם. את המסירות נפש שהייתי מוכן להרוג, הייתי מוכן למות. הייתי מוכן שאבא שלי יעקוד אותי רק בגלל שאתה ציווית. ובבקשה, תרחם על בניך. תרחם על הצאצאים שלי, ובבקשה תשיב בנים לגבולם. הקדוש ברוך הוא לא ענה. אחר כך בא יעקב, והזכיר את כל התלאות שהוא עבר, את כל החיים הקשים שהיו לו, איך שרדפו אותו, ועשיו רצה להרוג אותו כל הזמן, והתחיל לספר את כל הסיפור, אמר לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, בבקשה, תרחם על בניך, תרחם על הצאצאים שלי, ותשיב בנים לגבולם. הקדוש ברוך הוא לא ענה. וכך מתאר המדרש, בא משה רבנו, אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אני סבלתי את עם ישראל במדבר, וכל התקופה, מסרתי את עצמי למענם, אנא, אנא, בבקשה, תבנה חזרה את ירושלים ותשיב בנים לגבולם. והקדוש ברוך הוא לא ענה גם למשה, ואז בא אהרון,
בדוד המלך, המדרש נותן תיאור ארוך, עד שבא רחל אימנו. אומרת רחל לבורא עולם, בורא עולם, כשלפני שהתחתנתי עם יעקב, הייתה לי אחות בשם לאה, ואני הייתי אמורה להתחתן עם יעקב ראשונה, וידעתי שאבא שלי לבן, הוא עלול לעשות איזה משהו, והוא עלול להחליף ולתת ליעקב במקומי את לאה. אז לשם כך עשיתי עם יעקב סימנים, שיעקב ידע באמת שזו אני ולא אחותי. ובאמת בליל החתונה בא האבא, לבן, אבא שלי, והכניס את לאה תחת החופה במקומי. ונורא חששתי שלאה תתבייש, שהיא נורא תיפגע, כי יעקב ישאל אותה את הסימנים והיא לא תדע לענות. התגברתי על עצמי, והסכמתי שלאה תתחתן עם יעקב ראשונה, העיקר כדי שהיא לא תתבייש, ומסרתי לה את הסימנים. הייתי מוכנה, אומרת רחל, להתעלות מעל עצמי, העיקר כדי שאחותי לא תתבייש, ומסרתי לה את הסימנים. כותב המדרש, הבורא שומע את הטענה של רחל, אומר לה הבורא, בשבילך רחל, בשבילך רחל, אני משיב בנים לגבולם. וזה מה שנאמר בנביא, כה אמר השם, מנעי קולך מבכי. הוא אומר לרחל, תפסיקי לבכות, מנעי קולך מבכי, ועינייך מן דמעה, כי יש שכר לפעולתך, ושבו בנים לגבולם. אל תדאגי רחל, בזכותך, בזכות המעשה הנעלה הזה, בזכות המעשה הטוב שעשית, שלא רצית לבייש את אחות שלך לאה, בזכות המעשה הזה, אני אשיב בנים לגבולם. כשאנחנו קוראים כזה מדרש, מיד עולה השאלה. אם נשים על המשקל את מעשה מסורות הנפש של אברהם אבינו, שהוא הסכים לעקוד את בנו יחידו שנולד לו בגיל 100, או את המעשה של יצחק עצמו, שהוא לא התנגד לעקידה, הם הסכימו למות בשמחה רק בגלל שהבורא ציווה. אם נשים את המעשה הכל כך מיוחד על המשקל, וגם את המעשה של רחל, מעשה שנראה לכאורה מעשה קטן, שהיא לא רצתה לבייש את האחות שלה, זה גם כן משהו גדול, אבל ביחס למעשה העקידה, הרי בתפילות ראש השנה אנחנו כל הזמן מזכירים את עניין העקידה, שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו בזכות העקידה. למה כאן הקדוש ברוך הוא כביכול אומר שרק בזכות רחל, בזכות המעשה המיוחד של רחל, בזכות זה הוא משיב בנים לגבולם? למה המעשה הזה מעשה יותר חזק, יותר כבד משקל, מאשר המעשה של העקידה? אומרים חכמים, הרי אנחנו יודעים שבית המקדש השני נחרב באבון שנאת חינם. המצב הפנימי של עם ישראל לא היה מצב טוב. היה בינינו מחלוקות, היה בתוך עם ישראל הרבה שנאה, חוסר אהבה, חוסר כבוד הדדי. היה שנאה מאוד גדולה בין אדם לחברו. בגלל שבית המקדש נחרב על דבר כזה, כל עוד שלא נתקן את הדבר, כל עוד שלא יהיה אהבת חינם, כל עוד שלא יהיה מצב טוב בין אדם לחברו, בית המקדש השלישי לא יכול להיבנות. אומר הבורא לרחל, את תיקנת את האבון של שנאת חינם. את עשית פה אהבת חינם. את עשית מעשה כל כך מיוחד בבין אדם לחברו. את היית מוכנה למסור את עצמך, העיקר שהאחות שלך לא תתבייש, שהיא לא תיפגע. מעשה כל כך חזק בין אדם לחברו, זה המעשה שבזכותו יבוא יום, ואני אבנה את בית המקדש. כך אומר אלוקים לרחל. זה לא חלילה ממעיט ממעשה העקידה. מעשה העקידה זה משהו שאנחנו עד היום אוכלים מהזכויות שלו. אבל בית המקדש השני, כיוון שהוא נחרב באבון שנאת חינם, חייב שיהיה איזשהו מעשה חזק בבין אדם לחברו. והמעשה של רחל, שהסכימה למסור את עצמה, העיקר כדי שאחותה לאה לא תתבייש, זהו המעשה שבזכותו בית המקדש השלישי ייבנה, כמו שאומר אלוקים לרחל, מנעי קולך מבכי, ועינייך מן דמעה, כי יש שכר לפעולתך. הפעולה שאת עשית היא הפעולה שבזכותה יבוא יום ובית המקדש השלישי ייבנה וירושלים תיבנה. הייתי רוצה לסיים בסיפור מדהים שכותבים חכמים.
סיפור כל כך יפה, שאני חושב שאם ניקח את זה, אנחנו נראה אחרת. המדרש מספר על זוג שהיה חי בעיר שנקראת צידון. הזוג הזה היה חי הרבה שנים, ולדאבון ליבם לא זכו לפרי בטן. הם ניסו ולא זכו לפרי בטן. כעבור 10 שנים, בני הזוג החליטו החלטה קשה, כואבת מאוד, ואמרו, אולי באמת ניפרד, אולי נתגרש, וכל אחד ימצא את זיווגו המתאים, ואולי כל אחד מאיתנו יזכה לילדים. נורא כואב, נורא קשה לעשות כזה צעד, אבל יכול להיות שאין ברירה. הם הלכו לרבי שמעון בר יוחאי. אמרו לו, רבי שמעון בר יוחאי, מה נעשה? אנחנו כבר חיים הרבה שנים, אין לנו ילדים. חשבנו להתגרש. אולי כל אחד ימצא את הזיווג המתאים שלו, וכך לכל אחד יהיה ילדים. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אני נותן לכם את האישור. תתגרשו, אבל, הוא מוסיף תנאי. אני מוכן שתתגרשו בתנאי שאת הטקס של הגירושין תעשו עם, בתוך אולם שמחות, עם תזמורת, עם אורחים, תעשו סעודה גדולה, בדיוק כמו שהתחתנתם. כשאתם התחתנתם לפני כמה שנים, עשיתם איזה מסיבה גדולה. למה? כי זה מצווה. יש מצווה להתחתן. שמחתם את כול, אז עשיתם סעודה, כולם שמחו איתכם. בבקשה, אני מבקש שגם את הגט, את הגירושין, תעשו סעודה גדולה. תזמינו את כולם, תזמורת, ויהיה שמח. ומתחת לחופה, במקום להגיד, הרי את מקודשת לי, תיתן לגט ותגיד, הרי את מגורשת. הם שמעו את הבקשה המוזרה הזאת, אמרו בסדר. ואכן ככה הם עשו, שלחו הזמנות, שכרו אולם, עשו חגיגה גדולה, תזמורת, ונתן לה את הגט. בסיום החגיגה, הבעל היה קצת, ככה היה עליז, מהיין שהוא שתה. הוא הלך הביתה, לפני שהוא הלך, הוא אמר לי, אשתו לשעבר, תראי, אשתי לשעבר, הביתו שלי, אני מאוד עייף מהערב, אני הולך לישון. כל חפץ טוב שאת רואה בבית, את יכולה לקחת מה שאת רוצה. כל החפצים לרשותך. הוא הלך לישון. כשהוא נרדם, היא בדקה שהוא יושן טוב, היא הזמינה פועלים, וביקשה מהפועלים לשאת את המיטה של בעלה לשעבר, לשים את המיטה על המסעית, ולהביא אותו חזרה לבית של ההורים שלה. טוב, ההוא מתעורר בבוקר, ופתאום פותח את העיניים, הוא רואה מקום מוכר, זה הבית של ההורים של אשתו. הוא מסתכל פתאום אשתו, הוא רואה את אשתו לשעבר, הוא לא מבין. הוא אומר, אי, אתמול התגרשנו, מה אני עושה פה עוד פעם? אמרה לו האישה, אתמול אתה אמרת לי, שכל חפץ טוב שיש לי בבית, אני יכולה לקחת את זה איתי אליי הביתה. תדע לך, הסתובבתי בכל הבית. ולא מצאתי חפץ יותר טוב מאשר אותך. אני לא מסוגלת. החלטתי לקחת אותך חזרה אליי, כי אני רוצה להתחתן איתך שוב. הבעל לא ידע מה לעשות, אין ברירה. חזרו חזרה לרבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי שמע את הסיפור הזה, כל כך התרגש. הוא אמר לזוג הזה, זוג כל כך מיוחד, שאישה מסוגלת להגיד לבעלה, אין לי בכל הבית חפץ יותר טוב מאשר בעלי. זה זוג שלא יכולים להיפרד. אני מברך אתכם, תתחתנו שוב פעם, ואני אתפלל עליכם שתזכו בעזרת השם לילדים. ואכן כך היה. הם התחתנו, וכעבור תקופה זכו לילד. מסיים המדרש ואומר את המשפט הבא, וזה הנקודה והעוקץ של כל הסיפור. ומה עם בשר ודם? שאמר לבשר ודם שכמותו, אין לי בכל העולם חפץ יותר טוב ממך. הם נפקדו בזכות החיבה הזו, בזכות האהבה הזו, שאישה אומרת לבעלה, אין לי בכל העולם חפץ יותר טוב מאשר אותך, והם זכו ונפקדו בילדים. אם אנחנו נגיד לבורא עולם, אין לנו בכל העולם חפץ יותר טוב מאשר אתה, בורא עולם, אין לנו כלום חוץ ממך. בבקשה, תשוב. בבקשה, תבנה את בית המקדש. אם נפנה לבורא עולם בכזו צורה,
בכזה אופן, נאמר לו, אין לנו בכל העולם משהו יותר טוב מאשר אתה. בבקשה, אנא, תבוא, תבנה את בית המקדש. אם אנחנו נפנה אליו בכזאת צורה, אין ספק שהגאולה בו תבוא. אני מאחל לכולנו שנזכה כבר לראות את הפסוק ושבו בנים לגבולם, ושירושלים תיבנה, ושנזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו. תודה לכם.